שלום רב, שמי ציונה ואני מורה זה 27 שנים במקצועות גיאוגרפיה ולאחרונה גם במחשבת ישראל בבתי הספר בויר וזיו בירושלים. מעולם לא הייתי מסוג המורים המשתמשים בדפים צהובים וחיפשתי תמיד דרכים להתחדש ולחדש בעבודתי בהוראה. השנה החליטו בבתי הספר בהם אני מלמדת לעבור ללמד בטאבלטים. מבחינתי מעבר זה היה יריית פתיחה לחידוש אותו חיפשתי. הטאבלט הפך לכלי עבודה מאוד חשוב עבורי, ואני רואה בו כלי להשגת מטרות פדגוגיות ולא הפדגוגיה עצמה. אני מלמדת את התלמידים לחפש מידע מקוון, לנהל דיונים משותפים ולעבוד בשיתופיות. אמנם עליי לעבור עוד כברת דרך ארוכה, על מנת ללמוד טוב יותר איך לקיים למידה שיתופית, אך זו בהחלט מטרה אותה אני עומדת ליישם בשנה הבאה. אני כבר משתלמת רבות בנושא ומאוד רוצה להמשיך להתמקצע בתחום התקשוב והלמידה השיתופית. תודה רבה.